שלום לכולם, ברוכים הבאים לרעיון, למפגש שלנו היום בתחום של בינה מלאכותית. יש לי את הכבוד והעונג והשמחה לארח את דוקטור דורית הדר שובל. דורית היא מרצה בכירה במכללה האקדמית עמק יזרעאל, היא פסיכולוגית חברתית, ויש לה תחום מחקר מאוד מאוד מעניין שזה כל מה שקשור בין בינה מלאכותית לפסיכולוגיה, והיא אחד הקולות המעניינים אולי גם ברמה בינלאומית בהתבוננות בהיבט חברתי, תרבותי, על ההשפעות של בינה מלאכותית על אוכלוסיות של אנשים עם מוגבלויות. אז דורית, שלום וכיף גדול שאת איתנו כאן. אני אשאל אותך דורית בשאלה ככה ראשונה, שתספרי אולי קצת על באמת על איך את רואה את הנושא של בינה מלאכותית בהקשר של אנשים עם מוגבלויות, מה ככה גם הרקע שלך לעיסוק בתחום וגם מה את רואה כהזדמנויות או סיכונים בתוך התחום הזה. אוקיי, דבר ראשון תודה וכיף להתארח פה. אז באמת בשנה האחרונה, שנה וחצי האחרונה, אני ככה התחלתי להסתכל על הבינה המלאכותית, שבהתחלה מה שסקרן אותי זה להבין את החיה הזאת, לגעת בה, לשאול כל מיני שאלות כחוקרת של פסיכולוגיה חברתית, איך היא עושה את זה, איך היא עושה את זה, האם היא יכולה לעשות את זה או לא יכולה לעשות את זה, וזה היה ככה ההתחלה. ותוך כדי התהליך המחקרי הזה בעצם התחלתי לשאול את עצמי שאלות שקשורות בעצם להיבטים חברתיים, שזה שאלות שבלי שום קשר מעסיקות אותי, גם במחקר וגם בעשייה. וזה ככה התחבר לנושא של דיסביליטי, שהוא נושא שמעניין אותי גם ברמה האישית. הייתה לי אחות שנולדה עם מוגבלות קוגניטיבית משמעותית, וחייתה איתנו 9 שנים, זה היה מאוד מאוד מזמן, היא נפטרה, והיחס לאנשים עם מוגבלות היה בחברה הישראלית, היה יחס של הדרה וחוסר יחס והסתכלות סטריאוטיפית, ואני באופן ספציפי גדלתי בקיבוץ, אז שמה בכלל היה ככה איזושהי תפיסה שילדים צריכים להיות ילדים בריאים וחזקים וטובים, וילדים שהם פחות עמדו בסטנדרט הזה היה ככה איזשהו אתגר איתם. וזה ככה משהו שליווה אותי לאורך חיי. ובשלב יותר מאוחר, ככה עשיתי את כל התארים שלי ואת כל הזה, ככה התחלתי לגעת בנושאים האלה, שהתחלתי לגעת בזה בהתחלה בהיבטים חברתיים, פרויקטים חברתיים, קהילתיים, של הורדת סטיגמות, של הכלה של אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית, בתוך המרחבים השונים, כמו מרחב אומנותי, כמו מרחב של ספורט, כל מיני פרויקטים שקשורים לזה. ואז בעצם ככה, המפגש עם הבינה המלאכותית עשה פה איזשהו, פתח ככה איזשהו כיוון מאוד מאוד מעניין. קודם כל ברמה האישית שלי, כשאני התחלתי לעבוד עם הבינה המלאכותית, הרגשתי שיש בה איזשהו מימד של גורם שמעצים את היכולות הקוגניטיביות שלי, ומאיץ אותם. כלומר, הוא לא נותן לי, הוא לא עושה משהו שאין, אבל מה שיש, הוא גורם לי להביא את היכולות האלה קדימה. אם לדוגמה, אחת הדרישות באקדמיה זה לכתוב באנגלית, וזה היה דורש ממני, זה היה מעמסה קוגניטיבית גדולה, לא שלא הייתי עושה את זה כי זאת העבודה, אבל זה היה מעמסה קוגניטיבית גדולה. ברגע שהבינה המלאכותית בגרסתה הנוכחית הגיעה, זה נתן שם האצה ואיזושהי ביטחון ואיזושהי אפשרות להיכנס למגרש המשחקים האלה הזה ולפעול בו בצורה הרבה יותר נינוחה ושקטה ובטוחה. ואז בעצם בתהליך השיבה הזה בעצם התחלנו ככה, אני ושותפים נוספים, לחשוב על המשמעויות של בינה מלאכותית יוצרת בהקשר של עולם הדיסביליטי באופן כללי, וקוגניטיב דיסביליטי, זאת אומרת מוגבלות קוגניטיבית באופן ספציפי. וככה כמה דברים שככה משמעותיים בעיניי ושאני חושבת שחשוב לשים לב אליהם. אז דבר ראשון, אפשר לקחת את הבינה המלאכותית
ולהתבונן בה כמראה חברתית. בעצם המודלים האלה מאומנים על דאטה שנוצר על ידי בני אדם, מאומנים על דאטה שנוצר על ידי בני אדם, בני אדם מיישרים אותם, מארגנים אותם, מחזקים אותם, בסוף זה תוצר אנושי, וכתוצר אנושי הוא יכול לשקף לנו כמו מראה כל מיני דברים חברתיים אנושיים. מבחינה זאת הבינה המלאכותית היא מראה, ואני יכולה להתבונן במראה הזאת בהקשר של disability, ולראות את היחס לאנשים עם מוגבלות קוגניטיבית, את ההטיות, את האפליה, כל מיני דברים כאלה. עכשיו חשוב לי להגיד, זה לא שהבינה המלאכותית עושה את זה. זה היה קיים לפני הבינה המלאכותית. הבינה המלאכותית זה פשוט נמצא שמה, והבינה המלאכותית כמו שהיא מאיצה הרבה תהליכים, היא יכולה גם להאיץ את התהליכים האלה.